פה צר לי, הנהי של החיפאים המתוסכלים זה קודם כל פעם אחת ולתמיד על העניין של התל אביביות. תלך ברחוב בתל אביב, תעצור 100 אנשים תל אביבים, תבדוק כמה מהם תל אביבים במקור. תל אביב זה עיר של קיבוץ גלויות. כולם באו אחרי הצבא מקריית גת ומעפולה, מהקיבוץ ומהמושב, מחיפה ומירושלים. והיא באה מהקריות, והוא בא מפתח תקווה, ואני לא יודע מאיפה אמיר בא. רמתיים. איפה? רמתיים. רמתיים? מה, עוד השרון כאילו? רמתיים. אני מרמתיים, הם וכן הלאה. ואני עליתי מרמת גן בגיל 6, אז זה הופך אותי לידי תל אביב, זה נכון. לא, עכשיו ברצינות. ואותו דבר לגבי התקשורת, אתה יודע, אפילו בגלי צה"ל, אני לא גלצתי במקור, אני שם עכשיו 7 שנים בערך, תמיד הייתי תחת המיתוס שכולם שם משנקים. עכשיו, אני לא יודע, אולי זה היה בשנות ה-80, אני באמת לא יודע. אני שם 7 שנים, אין כמעט תל אביבים בתחנה. הצוות שלי, העורכים שלי זה כולם מחדרה ומאשדוד ומהגליל ומהנגב ומנתניה ומחיפה ומירושלים, זה קשקוש. עכשיו, יש לעיתונות, עכשיו לגבי חיפה ספציפית, צפריר והארץ מסקרים, אגב, בדיוק היום בדמרקר שהפקתי להציץ לפני שבאנו, כפולה ראשונה בדמרקר היום, סיפור חיפאי, אמיר מסקר הרבה את מה שקורה בחיפה בתחום המפעלים והתעשייה וכן הלאה. יש בעיות לעיתונות עם שני דברים. אחד, באופן כללי, כמו שאמרתי, נושאי סביבה בכלל, הם לא מקבלים מספיק בולטות, ואם הבעיה העיקרית של חיפה היא בעיה בתפיסה הזאת, שמסכים עם נעמה שהיא קצת אנכרוניסטית, הסביבתית נטו, אז זה סובל מזה שסביבה היא לא כותרת ראשית בחדשות 2 באופן עקרוני, לא רק בחיפה. והדבר השני, באמת, הסיפור של חיפה כרגע הוא סיפור מורכב של ראייה כוללת של לאן העיר הולכת, הרחבת הבז"ן, הנמל, המטרונית, הסיפור התחבורתי, החיבור בין אלה, כל מה שקורה שם, סיפור מאוד מאוד מורכב, קשה מאוד לארוז אותו, ולתקשורת אמרתי כבר, קשה להתמודד עם סיפור מורכבים, לא רק שהם קוראים בחיפה, אז אני, את כל הזה, עכשיו בתוכנית שלי ספציפית, אני אומר לך חד משמעית, עשינו בדיקה סטטיסטית לפני כמה זמן, חיפה נדמה לי יצא במקום הראשון מכל מדינת ישראל בכמות הסיפורים שטופלו אצלנו בתוכנית בשנה האחרונה, יותר מתל אביב וירושלים שבאוכלוסייה על פי 3 ממנו. כלומר, תל אביב רבתי וירושלים... בחיפה עושים פרויקט ענק של שיקום הקישון ביותר מ-200 מיליון שקל. נכון, דווח בתקשורת הרבה מאוד פעמים, עכשיו שוב, זה דווח בהקשר הסביבתי שלא, נכון, שהוא לא בטופ של התקשורת. מסכים איתך לגמרי. חיפאים זה כמו תושבי הדרום, מאוד אוהבים לחבק אותם, אבל לא שמים עליהם. אבל הבעיה, אני מת על חיפה, אומנם חבריי הסביבתיים מגיעים לחיפה ומתחלחלים מהערובות ומהמנופים ומהנמל. אני משתגע על זה. אני אוהב את הרגע הזה שאתה מגיע אחרי תקליט, ואתה מגיע לסיבוב, ואז הים נפתח לפניך. וזה מדהים. אחלה חיפה. זה לא במקומות.